בוקר טוב, יוצאים שוב לסיור אל הגשר, אל גשר אל חמה. הצבא פתח לנו את השער, עוד מעט הגיעו המטיילים, כ-50 מטיילים שיתעלו היום בנהר הירמוך. כל המטיילים הגיעו, חונים בצד הכביש, ואוטוטו ניכנס כולנו בשער. ובכן, זהו הגשרון שמייסנר בנה לאורך כל הדרך. המסילה עוברת פה למעלה, כל הגשרונים לאורך כל הדרך, כל מעבר מים קטן נבנה בו גשרון מאוד רציני. הגענו למבנה שהיו בו המורים שבנו את הרכבת, ומתקדמים אל הגשר. סיימנו את ההדרכה בגשר, ועכשיו פנינו אל הסכר, סכר הירמוך. סכר הירמוך עולה על גדותיו ומחלק את המים גם לתעלת הרור, וגם ממשיך בנתיב הטבעי שלו, של הירמוך.